היחידות שלנו בסדנה יכולות להתאים לכל בעל עסק. לא מאמינים לי? בואו תראו. אנחנו רואים פה בית דפוס שעושה עבודה מצוינת בניצול כל החללים. מצד אחד חלל של ייצור, ומצד שני אנחנו רואים בעצם חלל של אחסון. ניתן גם לראות למעלה, בקומת הגלריה, גם את הנושא של המשרדים, בעצם עסק שרואה ומנצל כל סנטימטר, ויוצר גם אחסנה, גם ייצור, וכמובן גם משרדים לעובדים. אצלנו בסדנה יש גם הרבה מוסכים. שימו לב לכניסה. לקוחות יכולים להגיע מכל מקום באזור המרכז, ולשים או את הרכב שלהם בצורה קלה, או את האופנוע שלהם. ביחידה שמאחוריי שאתם רואים, הם החליטו לעשות גם מוסך שמאפשר תיקון של חלקים, גם אפשרות למכירה בתצוגה, וגם כמובן מכירה אופנועים. פה מאחוריי יש עסק שאיחד שתי יחידות. מה שאנחנו רואים פה זה יחידות מאוד מאוד יעילות, עם אפשרות להרחבה. יחידה 1, 2, 3, וראינו פה גם עסקים שלקחו 4 ו-5 יחידות. ביחידות שלנו ניתן למצוא שימוש לכל דבר, גם לאחסנה, גם לייצור וגם לתצוגה. אחסון בצידי היחידה, מהרצפה ועד התקרה. אפשר גם לראות בכל מה שקשור לסגירה שנעשתה בגלריה. סגירה גם למטה וגם למעלה, מה שמאפשר שקט בעבודה מאוד יעילה לעובדים. פה אנחנו רואים עסק מסוג קצת אחר. סטודיו שבעצם מצלם מוצרים. כלומר לא עסק שרק מייצר, אלא בעצם סדנה. כל יחידה יכולה לקבל את הבית שמתאים לה. כל היחידות שלנו נהנות מכבישי גישה, יציאה וכניסה נהדרים. עסקים יכולים להגיע לפה בקלות, לנהל את עסקיהם בצורה מאוד מאוד פשוטה, להזמין את הלקוחות עם שמירה בכניסה למתחם, מה שמאפשר לנו גמישות מקסימלית. גם של כניסות, גם של יציאות. מלמעלה ועד למטה. אז כמו שראיתם, יש פה בדיוק את כל מה שהעסק צריך. לא משלמים על מטרים מיותרים, ניתן גם לייצר, גם לאחסן, גם משרדים וגם תצוגה. במיקום הטוב ביותר באזור המרכז, אני מזמין אתכם לבוא ולראות את היחידות שלנו.